אני בדרך כלל לא מצלמת בעברית. כל הסרטונים שלי הם ברוסית. לא יודעת למה, לא כל כך נוח לי. אבל רציתי להראות לכם איך אני מגדלת מלפפונים. עכשיו אנחנו בסוף יולי. יש לי פה 2 זנים. זרעתי זרעים, גידלתי שתילים. את השתילים העברתי למכלים האלה, שהם בערך 8 עד 12 קילו. לא קילו, 8 עד 12 ליטר כל אחד. יש אחד גם יותר גדול, ככה בערך. איזה מצע אני משתמשת? יש פה מלא חומר אורגני, שזה אומר כל מיני ירוקים יבשים, דשא יבש, עלים יבשים, יש פה, מה לא? תסתכלו. מלא חומר אורגני שהיבשתי, דשא או סתם עלים וכל מיני, כל דבר ירוק היבשתי ושמתי כאן. אני מערבבת את זה עם קצת מצע אדמת שתילה שקניתי פעם, אפילו זה אדמת שתילה משומשת שמשתמשתי בה כבר לטוטים ולכל מיני דברים. זה החומר, והם עומדים אצלי פה. יש פה שמש רק בבוקר עד איזה 11 ואחר כך זה צל. קשרתי אותם ככה לפרבולה, אז הם יכולים לטפס. היה לי מלא בעיות איתם. בעיה ראשונה הייתה שלא ידעתי שצריך לחתוך להם את הטופ, בגלל שהיו רק פרחים לא נקביים ולא היה בעצם מלפפון. ואז התחלתי לחתוך, ואז הענפים הצדדיים, בענף הצדדי אני מקבלת בעצם את המלפפון. היום אני כותמת גם את הענפים הצדדיים. אחרי שאני רואה מלפפון, אני לוקחת עוד אחד למעלה, משאירה, ואז כותמת. ואז יצא לנו עוד ענף צדדי והוא ייתן לנו עוד מלפפון. אצלי בזן הזה זאת השיטה. חם נורא, קשה למלפפון. עכשיו אני אכסה אותו מהצד הזה של השמש, אם ייתן לו הצללה. יש לי מין רשת, אני אראה לכם, רשתות כאלה, שאני פשוט קושרת את זה לחוטים ואחר כך מורידה. צריך לעשות משהו יותר קבוע בעניין הזה, כדי לא להסתבך כל פעם, אבל בינתיים אני עושה את זה ככה. ואני משקה, הוא לא אוהב הרבה מים, אז אני בודקת כל הזמן את האדמה, ואני עושה לו גם גשם מהצינור, צינור על מיסט, ואחרי שהשמש כבר פונה לכיוון אחר, והמלפפונים בצל, אז אני עושה להם מין גשם כזה, פעמיים, 3 ביום, כי אחרי כמה שעות אתם תראו את העלים מתחילים כבר לראות עייפים, מאוד מאוד קשה להם עם עומס חום. ואני גם עושה עכשיו, היום עשיתי האבקה ידנית, אני לוקחת פרח זכר ופשוט מאביקה את הפרח הנקבה, כי אני לא יודעת כמה מאביקים יש לנו פה, ואני רוצה כל מלפפון שיקבל האבקה, ואנחנו נוכל. תראו כמה מלפפונים יש עכשיו. אני לא משתמשת, זה הכי גדול שלנו, אני לא משתמשת בחומרי הדברה, לא מוסיפה כלום, לא משתמשת בכלום. כן, יש לי פה עקריות ויש לי פה זוחלים, יש לי כל מיני מזיקים, אבל אני בינתיים מסתדרת איתם ככה, נראה מה יהיה בהמשך. את העלים מלמטה אני מורידה, אחרי שאני רואה שהם כבר עשו את שלהם, שיש שם גם יש עקריות וכו'. ואת הענף עצמו אני מורידה לאט לאט למטה, כאילו אני מורידה אותו, מזיזה אותו כלפי מטה, כדי לעשות דבר כזה. מה זה אומר? אני מסובבת את המלפפון עצמו בסיבובים כאלה, ולאט לאט מקרבת את זה לאדמה, עד שאני מכסה את זה כבר באדמה. ואז זה משריש, וזה נותן לנו מערכת שורשים יותר חזקה, וגם כל הענף המבוזבז, מה שנקרא הזה, פשוט ככה זה עובד הכי טוב. והוא לא תקוע לנו בגובה של 3 מטר של סתם ענף בלי כלום. כי עד שלקח זמן, עד שהגענו למקום שבו אנחנו מקבלים מלפפונים ואת הענפים הצדדיים, זה קורה יותר למעלה. אתם רואים אותם עכשיו בגודל של איזה 1.20 1.50, אבל מקודם זה הגיע כמעט עד למעלה. אני הורדתי אותם. אני כל הזמן מורידה. כל הזמן שיש לי את החלק הזה שהוא כבר לא שימושי, אני מגלגלת אותו ככה, ולא את כל הענף אני אצליח לכסות באדמה. אני פשוט אתחיל לגלגל אותו פה, הוא יהיה ככה, נשכב לנו למטה ולא יפריע, וכל הזמן אנחנו נוכל לדאוג שהמלפפון יהיה דווקא בלבל הזה, ולא איפשהו שם למעלה שאני לא רואה מה קורה. וזהו, אז סוף יולי, ואנחנו מתחילים לראות
כבר את הפרי. ועוד מעט אני אפתוח את המלפפון הראשון, זה זן מיוחד שכותבים אותם קטנים יחסית, ונטעם, ואני אוכל לעדכן אתכם לגבי הטעם, כל מי שמעניין אותו לגדל מלפפונים. אני נמצאת בנס ציונה, שזה מרכז הארץ, יותר קרוב לדרום. יכול לשאול שאלות, אני אשמח לענות. יום טוב.